רגלן, זריקה ראשונה, רגלן מחטיא, ריבאונד יהיה אצל שון דוסון. עבדים מסגב, גם הוא רוצה שלשה, ולא, היא נכנסת. בינתיים טיילר ביי עם עוד שתיים, מגיע כבר לארבע. רגלן, החוצה למסגב, ניסיון נוסף של מסגב, יש לו כבר שתי שלשות, כל הנקודות של חולון הגיעו מחוץ לקשת. רווינסון קופץ עליו, והריס לוקח אותו לסל, מוציא למסגב, ואנחנו סופרים שלשה מספר 12. הריס. טיילר ביי מתערב, מסגב, מקפיץ את ביי באוויר, ייקח את הזריקה ויצלע אותה. עוד שלשה של מסגב, שלשה מספר 14 של חולון. ג'ונסון מנסה לתפוש שם עמדה על ווריק, יש לו עוד 7 שניות, זה יוצא החוצה למסגב, יש שלשה מרחוק! וניב מסגב משווה את שיא הקריירה של...